יאיר, כשאני מדברת איתך, כשאני נמצאת איתך, כשאני מסתכלת עליך, רק טוב זה עושה לי. חודש לא ראיתי את המשפחה. חודש לא ראיתי את המשפחה. אפילו לחברות שלי אני כבר מתגעגעת. אני חצי שנה לא ראיתי חברה. לא הלכתי לתיאטרון, לא הלכתי לקונצרט, לא הלכתי למוזיאון, לחנות ספרים לא יכולתי ללכת כדי לקנות ספר. זה, אני חושב שאנחנו מקשרים בראש בין זקנה לעצב, לא בהכרח בצדק. אני חושבת שאני דוגמה טובה, אופטימית, כי אני מסתדרת. עכשיו, אם אני לא מסתדרת, אז אני קוראת לאחד מנכדיי שעוזר לי. אתה יודע, פעם זקנים זה היה תואר של כבוד בתנ"ך. נכון. לשלמה המלך יש זקנים שאיתם הוא מתייעץ. מישהו שאל אותי לפני שבוע, אמרתי, תגדיר את העיסוק שלך. אמרתי, אני מנהל מתחים. תראה, מה שאני יודעת שטומי היה, שבמצב של ספק, כשהוא היה אפילו בספק, הנטייה שלו הייתה שבין שתי אפשרויות של לעשות או לא לעשות, לעשות. כדי שהמבוכה של אי-עשייה לא תשבש את העשייה המתמשכת. יפה. אז זה... הוא היה אומר כל הזמן, יותר חשוב להחליט מלהחליט נכון. נכון, נכון. זאת אומרת, יש לך סיטואציה, יש לך מצב, לך תעשה החלטה. כי ברגע שיש... תחושה של ביטחון שאנחנו נמצאים במצב של עשייה, זה מצב, אפילו אם העשייה היא לא ב-100% נכונה, היא יותר טובה מאשר אי עשייה ומבוכה ובלבול. וגם אנשים לא זוכרים שתמיד יש אפשרות לתקן. עדיף לתקן טעות מאשר לא לעשות כלום. ומי כמוך יודע, כי אתה נמצא בדיוק בסיטואציה הזאת כרגע. של התיקון. טוב, אימאלה, הצטיינת. יאיר בני האהוב, אני שמחה שתרמתי. בדיוק.